היא פולישה גברה וניקיון. הגעתם לחברת עדי. מומחים בריסוס והדברת כל סוגי המזיקים, ניקוי ספות ושטיחים, פוליש והברקה, מעל 30 שנות ניסיון. חייגו עכשיו 052-6850-456. עדי, המומחים שעושים את הכל בשבילך. עדי, פוליש הדברה וניקיון, המומחים שעושים את הכל בשבילך. עדי, הגעתם לחברת עדי. מומחים בריסוס והדברת כל סוגי המזיקים, ניקוי ספות ושטיחים, פוליש והברקה, מעל 30 שנות ניסיון. חייגו עכשיו 05